פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל וקנאו את קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. מעשה הפרשה שלנו, פרשה שמתחילה באמצע העניין, כמעט בסוף, כי כל ההקשר היה בסוף הפרשה הקודמת, מה שקרה שמה, וזה טוב לשכוח את זה. איפה כאן לקחים? כסחר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, והתורה לא כותבת סתם, אלא יש בזה מוסר לשעה ולדורות, שאנחנו נדע, פנחס השיב את חמתי, וקנו את קנאתי בתוכם. טוב, לפני שנדבר על פנחס, יש מדרש פליאה, מדרש מעניין, כתוב, למה לא נודע מקום קבורתו של משה, ולא ידע איש את מקום קבורתו? לפי שלא הרג את זמרי. מדרש פליאה, ככה כתוב, משה לא נודע מקום קבורתו. למה? כי הוא לא עשה את המעשה של פנחס, הוא לא הרג. מה זה קשור אחד לשני? כי מדומה לי שהחתם סופר מסביר, ממש מתוק מדבש. הוא אומר, למה באמת לא נודע מקום קבורתו של משה רבנו? אכפת לנו שנדע איפה מקום קבורתו. הגמרא אומרת בסוף פרק ראשון של מסכת סוטה, שכשרצו לדעת איפה המקום הקבורה, אז הלכו לעבר הירדן, איפה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, עלה אל הר העברים הזה, הר נבו, תראה את הארץ, ומות שם, ולא תיכנס לארץ. אז אלה שעמדו למעלה, ראו את מקום הקבורה למטה של משה. ירדו למטה, רואים את המקום הקבורה למעלה. אז עשו שתי קבוצות, אמרו, אתם תגידו לנו איפה. אלה שעלו למעלה, רואים את זה למטה. אלה שנמצאים למטה, אומרים להם, אתם לא ראיתם זה נמצא למעלה לכם. לא, אנחנו רואים את זה למטה. לא נודע מקום קבורתו. למה באמת לא נודע מקום קבורתו? אז הוא אומר, כיוון שמשה איש האלוקים, ואם היה נודע מקום קבורתו, אז חלילה היו עלולים לעשות את מקום הקבורה שלו כעבודה זרה. אז לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה שלא יוודע מקום הקבורה שלו. אז אם ככה, למה מקום הקבורה של אהרון אנחנו כן יודעים? אהרון הכהן, התורה אמרה איפה הוא קבור, באור ההר. ויש אנשים הולכים לאהרון הכהן, עוד מעט א' באב, הולכים לאור ההר. למה? הרי הוא אהרון ומשה, הוא משה ואהרון. משה ואהרון היו שקולים. רש"י בפרשת וירא מביא, משה ואהרון שקולים הם. אז למה מקום קבורתו של אהרון כן? כי משה, אהרון הכהן, הוא היה כשמו כן הוא. מה זה כהן? כהן זה משרת. משרת לעולם לא יהיה אלוה. הוא משרת, תראה מה הוא. הוא משרת. זה אהרון הכהן. משה לא היה משרת. משה הוא נשיא אלוקים. למה הקדוש ברוך הוא קרא לו עבדי משה? אבל בתפקיד שלו, מה הוא עושה? הוא בא למחנה, אומר, אתה תהיה נשיא, אתה תעשה ככה, קורבנות מקריבים ככה, זה זורקים שתי מתנות שאין ארבע, הוא המנהיג של עם ישראל. אז את משה יש חשש. אם משה היה הורג את פנחס, מה השכר שפנחס קיבל? כהונת עולם. אם משה היה הורג את זמרי בן צלוב, אז משה היה מקבל כהונה. אם הוא היה מקבל כהונה, אז שוב פעם, אז הוא כהן, אז הוא משרת. אז אתה יכול להגיד איפה הקבורה שלו. אבל משה לא הרג את זמרי, אז הוא לא קיבל את הכהונה. אז לכן לא נודע מקום קבורתו. אז זה אומר המדרש, למה לא נודע מקום קבורתו? לפי שלא הרג את זמרי. לב אפילו. זה החתם סופר. יש שלוש עבירות שהיו, שעם ישראל במהלך הזמן שהם היו במדבר, יש עוד, אבל אלו השלוש עבירות שהן ראשי תיבות עורף. העבירה הראשונה זה עגל. במעשה העגל הרגו את חור. יש אומרים שבמדרש בפרשת בעלותך כתוב שהרגו 70 זקנים, לא רק את חור. היה שם בלגן גדול. אף על פי כן, אין לנו פורענות, ככה רש"י מביא, אין לנו פורענות שאין בה מהפורענות של חטא העגל. אף על פי שהקדוש ברוך אמר סלחתי כדבריך, אבל כל דור אנחנו עדיין סחבים גרורות של חטא העגל. אחר כך יש לנו את המרגלים, רש, זה הריגול. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בכיתם בכייה לחינם, אני קובע בכייה לדורות. ואז בית המקדש הראשון חרב, בית המקדש השני חרב. שעה באב, יש לנו לשעה ולדורות, בר מינן יהפך לנו במהרה לששון ולשמחה. והעוון השלישי זה פעור. זה מה שעם ישראל עשו במעשה בעוון פעור.
על שתי העבירות הראשונות, אז אנחנו עדיין סוחבים את זה. העוון של פעור, כמה שהיה קשה, אבל זה הקדוש ברוך הוא סלח. למה סלח? איך זה? בגלל פנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אומר רב זלמן סורוצקי, כתוב, ישיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם. מה זה בתוכם? בתוכם, אתה רואה כאן עכשיו איזה בן אדם, שהוא שלהבת, מהארץ עד השמיים. כל מי שעומד לידו אז הוא נדבק בעירת שמיים שטבועה בו. ובקנאו את קנאתי בתוכם, הוא הצליח להכניס, הוא הצליח לטוע את העירת שמיים, שזה מה שגרם שאנשים הפסיקו מלעשות את העבירות. אנשים רואים, אבל אדם היה מוכן למסור את עצמו על קידוש השם. הרג נשיא שבט, על מה? מישהו הבטיח לו פרנסה מזה, מישהו הבטיח לו קריירה, הלך וסיכן את עצמו. אבל כל זה בשביל, כי אכפת לו כבוד שמיים. אכפת לך כבוד שמיים, תדע לך, הנקיות שלו, היה לו 100% לשם שמיים, וה100% הזה לשם שמיים הצליח לחסל את הרע מעם ישראל. זה גרם שיהיה לעם ישראל סליחה לגמרי, ובשביל זה אין לנו את הזה, ולא חילית את בני ישראל בקינתי. ראיתי שרשטלמן אומר, למה משה רבנו לא הרג את זמרי בן סלו? אז אנחנו יודעים שנתעלמה ממנו הלכה. רש"י מביא שפנחס בא למשה, אומר לו, אבל אתה לימדתנו רבנו, מי שבועל הרמית קנאים פוגעים בו. אז הוא אמר לו, טוב, קריינה דאיגרת, איהו לב פרוונקה. מי שקורא את האיגרת הוא גם יהיה המבצע. בכבוד, תלך אתה תעשה. אז אני, משה, טוב, עד עכשיו לא אמרתי כלום. כי אני אומר, טוב, שכחת, נתעלמה ממנו הלכה. אבל הנה מישהו הזכיר לך. אז מישהו הזכיר לך, אז תלך. מה אתה אומר לו, הוא ילך? מה זה הוא? הוא יושיענו? יש מצווה על כל אחד ואחד, למה אתה לא? לא, פשט הדבר, משה מנהיג. מנהיג לא יכול להיות קנאי. פשט הדבר, מנהיג לא יכול להיות, מה אתה רוצה? אני צריך להיות מתון. כמה שרואים שכשעשו את העגל, ואיחר למשה, משה כעס, מי להשם אליי? אבל משה לא שפך דם. משה אמר, מי להשם אליי, התקבצו אליו בני לוי, אמר להם, עברו ושורו משער לשער במחנה. משה הוא מנהיג, משה צריך להיות מתון יותר. אבל הרב שטיינמן אמר, זה מראה על נקיות, נקיות. הוא אמר, זמרי בן סלו בא ואומר למשה, זאת מותרת או אסורה? תגיד שהוא אסורה, אז מי יתיר לך את ביתו של יתרו? בת יתרו מי יתיר לך? משה אמר, אני יכול ללכת, אבל אולי, אולי יש פה, משה איש האלוקים, איזה אלפית האחוז, אולי איזה משהו שמישהו יגיד, בגלל שהוא פגע בי, יש לי איזה חשבון איתו. אני צריך לעשות את זה איתו. אני לא יכול לעשות את זה. אני כבר, זה לא פח שמן, ככה, שמן זית זך טהור. משה לא עשה את זה, צריך לתת למישהו אחר שיעשה את זה. פנחס עשה את זה נטו לשם שמיים. ומי שעושה מעשה נטו לשם שמיים, אז זה משפיע, משפיע על כלל הציבור. היה בשנים שלפני, שקדמו למלחמת העולם הראשונה, אז פה בירושלים, השלטון הטורקי כבר היה ככה, לא היה יציב כמו בשנים שאחר כך. היה שם, הקונסול, היה לו מעמד מאוד מבוסס. היה את הקונסול האוסטרי, היה את הקונסול הרוסי, והם היו באים עם הפמליה שלהם, יש להם את האנשים שלהם, האנשים שלהם היה להם תנאים טובים, ואוי למי שהתעסק איתם, להם מעמד גם בעיני העולם. היה בירושלים איזה יהודי פוקר, שהוא היה מאוד מקורב לקונסול הרוסי. הוא היה רוסי כנראה במוצא שלו, הוא הגיע מרוסיה, הוא היה מקורב מאוד, הוא לא שמר תורה ומצוות, והיה ידוע שהוא קשוח וקשה. שבת אחת, שבת בצהריים, אז הוא יצא לכיוון שער יפו וניגש, הייתה שם שורה של ערבים יושבים ומצחצחים נעליים. אז הוא ניגש ככה ומושיט את הרגל שלו לאחד מאלה, ככה, בשבת, צחצח לי את הנעל. וזרק לו כמה לירות. עבר שם יהודי, קראו לו יצחק נחום לבוי. הוא היה בעל בית הדפוס הראשון בירושלים. הוא היה ידוע, היה יהודי ירא שמיים, היה קנאי, והוא רואה את היהודי הפוקר הזה שם עומד, מגיש לו את הרגל שלו,
צחצח לי את הנעל. אז הוא ניגש אליו והוריד לו שתי סטירות מצלצלות, ימין ושמאל תפרוצי. כל האנשים שם המסתכלים היו בהלם. א' כל, סחב בזה, שמעו צלצולים, שמעו שני צלצולים. ב' הם יודעים שהבן אדם הזה עכשיו, אם הוא יעשה נקמה ביצחק נחום הזה, אף אחד לא ידרוש את דמו ממנו. הוא יכול פשוט לשלוף אקדח ולתת לו בראש. אבל הם ראו שהוא בעצמו היה בהלם מהמעשה, הוא עמד ככה, והוא חזר לבית, הוא לא עשה לו כלום. חזר לבית, וזה עורך לו את הנקודה היהודית שבו, ולאט לאט הוא התחזק, את כל הסט של הכלים שלו שבר, הגעיל את המטבח, חזר לחקר יהדות, לימים. אז שאלו אותו החברים שלו, תגיד לי, מה הביא אותך? אתה קיבלת הרשת הסתירות מצלצלות. איך זה? מה הביא אותך לזה? אז הוא אמר להם, תראו, אני מכיר את רבי יצחק נחום הזה לא מהיום. הוא לא יהודי משוגע, יהודי עם שכל טוב. ואני ראיתי שהוא ניגש אליי, והוא נותן לי כאלו שתי סתירות מצלצלות. כנראה שיש משהו, הרי אני, עצם ההופעה שלי ומה שמסביבי זה אמור להפחיד, את האנשים שמהשורה זה אמור להפחיד. יכול באמת להוציא אקדח, לתת לו, אף אחד לא יבקש ממני כלום, לא ייתן את דיני חשבון על זה. ואם הוא עשה את מה שהוא עשה, כנראה שיש משהו מפחיד יותר מעוד מעלתי. יש משהו שאני צריך גם כן לפחד ממנו. זה כשאדם עושה מעשה לשם שמיים, אני זורק את עצמי. למה אתה עושה את זה? בשביל כבוד השם. מה אתה מחלל שבת ככה? גם את מישהו כבוי זה ידליק. וזה אמת. בן אדם יכול להדליק דבר, כשאתה באמת עושה מעשה לשם שמיים זה מדליק. אנחנו בפרשה מוצאים שני אנשים שהיה אכפת להם כבוד שמיים. פנחס ויהושע בן נון. פנחס עם המעשה, המעשה הגדול שהוא עשה, זה מה שאנחנו מפורסם. ויהושע. יהושע, שהיה מסדר את הספסלים בבית המדרש, ואמרתי כמה פעמים מה שמרן החידה אומר, שזקנים שבאותו הדור היו אומרים, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. מה זה אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה? אז אומר, הזקנים שהיו בזמן של יהושע, הם היו גם כן ביחד עם יהושע, אולי יהושע צעיר מהם. מה יהושע זכה? אז הם אומרים, עכשיו אנחנו יודעים. שכשהיו צריכים לסדר את בית המדרש, אז זה לא היה מכבודנו, לסדר את בית המדרש, בוא תחפש איזה שרת, תחפש איזה בן בטלן שיסדר את בית המדרש. אני אסדר את בית המדרש? יהושע, בוא, אתה תסדר, אתה משעמם לך בחיים, אני יודע מה אתה כבר יודע, מה כבר הבנת בשיעור של משה. אז הם כשראו שיהושע זכה ונהיה מנהיג של עם ישראל, ומה שהוא היה מסדר את הספסלים בבית המדרש, זה מה שגרם לו, אז הם אמרו, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה, אותה בושה שאנחנו התביישנו מלסדר. זה מה שעמד ליהושע, שבסופו של דבר נהפך למנהיג. הנה תראה, הוא נהפך למנהיג ואנחנו המשכנו עם הבושה הזאת, מה יצא מאיתנו. אז יהושע היה אכפת לו כבוד שמיים. מי שאכפת לו כבוד שמיים זוכה. זה דבר ידוע. עכשיו דבר מעניין הוא, שפנחס לא היה בכלל כהן. כי הרי ברגע, בזמן ש... נמשכו אהרון ועזר ואיתמר, נדב ואביהו, אז פנחס כבר נולד ולא נמשך, אז הוא עצור, הוא מנוע, אדוני אתה לא תהיה כהן. אז בן אדם הזה ממנו, היית שואל אנשים, תגיד לי, יש סיכוי בעולם שמהבן אדם הזה יצא פעם כהן גדול? אולי אם הוא יתחתן עם, אני יודע מה, לא אמור להיות כזה דבר. הוא יתחתן, תיוולד בת, הבת תתחתן עם אחד מאלה הבנים של אלעזר ואיתמר, בסדר, בן, אבל הוא בן של אלעזר ואיתמר, הוא נכד שלך מצד הבת, לא מצד האימא, אבל ממנו לא יצא כהנים גדולים. ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים, ואיפך מסתברה. ממי שחשבת שלא יצא כהן גדול, ממנו יצאו כהנים גדולים. פנחס יצאו ממנו כהנים גדולים, הוא בעצמו היה כהן גדול, וממנו יצאו כהנים גדולים. למדך שבן אדם עושה חשבונות, ויש לו תוכניות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אדוני, אתה אפילו לא בורא קטן במערכת. שב בשקט, אל תפריע, תן לי לסדר את העניינים, אני מסדר יותר טוב ממך. בסוף הפרשה, כתוב שצריך להביא את ה... ביום השמיני, עצרת תהיה לכם.
אומר רש"י, ביום השמיני עצרת תהיה לכם עצורים בעשיית מלאכה. דבר אחר, עצרת עצרו מלצאת. דבר מדרש בהגדה, לפי שכל ימות הרגל הקריבו כנגד 70 אומות, וכשבאים ללכת אמר להם המקום, בבקשה מכם עשו לי סעודה קטנה כדי שאהנה מכם. יש לשון, קשה עליי פרדתכם, קשה עליי פרדתכם. ראית, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול להיפרד, קשה לי להיפרד מכם, תעשו עוד איזה סעודה קטנה שנשאר ביחד, קשה עליי פרדתכם. האדמו"ר מבויאן היה אומר, מה זה קשה עליי פרדתכם? אז הוא מביא בגמרא, יש פעמיים שכתוב קשה, קשים. כתוב קשים מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף, וקשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. אז הוא אומר, מה הפשט שקשה? קשה לקדוש ברוך הוא משהו? יש משהו שקשה לקדוש ברוך הוא? שייך להגיד בכלל כזה דבר? קדוש ברוך הוא, הכל יכול. כל העולם שלו, להשם הארץ הוא לא אה. להשם הארץ הוא לא אה. מה שהוא ירצה, הוא יעשה. מה זה, מה הלשון קשה? קשים מזונותיו. קשה זיווגו של אדם. אז הוא אמר, אתה יודע למה קשים? קשה עליי. קשה עליי בגלל פרדתכם. כשיש פירוד לבבות, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. כשיש שלום, אז הכלי מחזיק ברכה. כשאין שלום, אז קשה לי לתת. לא שקשה לי, אבל הקשה עליי שאני אומר לכם, קשים מזונותיו, קשה זיווגו, זה פרדתכם. זה בגלל שיש פירוד לבבות. כשיש פירוד, אז אין, יש, זה כמו שתשים מרק במסננת של יטריות. הכל ישפך, אני נותן. אבל הבעיה היא לא בי, הבעיה היא במקבל. אבל כשיש אחדות, אז המדרש מביא, חבור עצבים, אפרים, אנחנו. דורו של אחאב, היו עבודה זרה, יוצאים למלחמה ומנצחים. למה? כי הם היו באחדות, היו מאוחדים. דורו של דוד המלך, דורו של דוד, לא היו מנצחים במלחמה. למה? היה דלטוריה, היה לשון הרע. כשיש לשון הרע, אז זהו, אין, יש חורים בצלחת. כל האוכל, כל השפע יוצא משם, יוצא מהצדדים. קשה עליי, זה פרדתכם. צריך בימים האלו שאנחנו נכנסים לימי בין המצרים, לקבל כל אחד במה שהוא יכול. לסתום את החורים, וכשבן אדם סותם את החורים, אז זה סותם את החורים בכלי קיבול, ואז השפע לא יוצא משם. אבל כשאין, אז השם ישמור. יכול להיות, יש תפילות, יש מצוות, יש הכל. אתה מקבל, אבל הכל נשפך. זה הניסיון של הדור שלנו. עץ הרע אומר, תלמדו, תתפללו, תניחו תפילין. מה אני אזרע ביניכם עכשיו? ניצנים של מחלוקות, והניצנים נראו בארץ. והרבה פעמים זה צודק. הוא אמר לי משפט, לא צריך לוותר, לא צריך לסלוח, אף על פי כן. אדם צריך לדעת, מי שמוחל, גם בשמיים מוחלים לו. סיפר בנברק, יש אחד המגידים, רב ישראל מאיר שושן. שנה שעברה בזאת חנוכה, תשע"ח, ביקשו ממנו לבוא לדבר, עשו כמו איזה יום יציאה לילדים שהשם ישמור, חולים במחלה, וכבר נמצאים, יש כאלה שנמצאים כבר במצב לא פשוט בכלל. אז עשו יום יציאה לילדים עם ההורים, עם האבות, נכנסו לנהריה, לרבי דוד, אבוחצירא, ואחרי זה לקחו אותם לאחד המושבים, והזמינו אותו, עשו להם סעודה, ארוחה גדולה, הזמינו אותו, אמרו לו, הרב, תבוא תדבר. היה לו אונס, הוא כבר אמר, נתן את ההסכמה, אבל היה איזה אונס שהוא לא יכל לבוא, אז הוא צלצל לחבר שלו, ואמר לו, תשמע, קשה לי שאני מפריע לך מהיום להיום, אבל תעשה לי טובה, אני לא יכול לסרב, אתה חייב לנסוע, תעזור לי בזה. קח ספיישל, כמה שיעלה עליי, תיסע למושב הזה והזה, תגיע לשמה ותדרוש שמה, באחד מהילדים. אז הוא בא עם אבא שלו, נכנסו לרבי דוד, הביאו לו את הקוויטל, את הפתק,
אז כשהוא ראה את הקוויטל, אז הוא אמר לאבא, יש עליך קפידה, מישהו מקפיד עליך. אז כשאבא שמע ככה, יצא, מי שהיה אצלו יודע שזה שם השניות, נכנסים... שניות זה הרבה זמן. כן. אז הוא דיבר עם אשתו, יש מישהו מהשכנים שמקפיד עלינו? יש זה? לא. אנחנו חיים בשלום עם כולם. תחיל לחשוב, מה עשיתי? מה פשעי ומה חטאתי? הרב אומר שהוא רואה קפידה על הפתק. יש קפידה. מה הוא רואה בעיניים שלו אני לא יודע, אבל הוא רואה משהו שאנחנו לא רואים. האבא מגיע למקום, אחרי שהם יצאו מהרב, מגיע למקום שכל הילדים נמצאים, והמחשבה הזאת מנקרת בראשו, מה יכול להיות? הגיע הרב הזה, שהיה צריך להחליף את הרב הדרשן, אז הגיע לשם, והתברר שהוא מכיר את האבא, מכירים אותו מאז שהם היו בישיבה. שלום עליכם, מוישה, רב ינקל, מדברים ביניהם. אומר לו, אתה נראה לא טוב. אבל מה כבר יכול להיות? היינו, הרופאים נותנים לילד שלו לא יותר מחודש חודשיים. והוא, בנוסף לזה, יצא עכשיו מהרב, הרב אומר לו, הברכה לא חלה פה. יש פה קפידה. ואני מנסה לחשוב על מי יש קפידה, מי יכול להיות שמקפיד עליו? אז הוא אומר לו, מה באמת אתה לא יודע? לא, אתה יודע? תגיד לי. אז הוא אמר לו, תשמע, אנחנו למדנו באותה ישיבה ביחד. בישיבה היה מגיד שיעור, שהיה מוסר שיעורים, וכשהוא היה מדבר, אז היה לו איזה ככה, הוא היה מעקם את הפה בצורה שהבחורים היו צוחקים מזה. ואתה היית ראש המדברים. אתה היית יודע לחכות אותו בצורה שכולם היו מתגלגלים מצחוק. ועושה יותר מזה, היית הולך לפעמים לרב, ורוצה כאילו לשאול אותו שאלות, ותוך כדי שאתה שואל אותו, אתה גם כן מעקב את הפה כמו שהוא עושה. וכולם מסתכלים עליך מהצם, וצוחקים. נפל לו הסימון. אויש, אתה צודק. עברו כמה שנים טובות מאז. אמר לו, תגיד, אתה מכיר אותו, אתה יודע מי זה? אז אמר לו, כן. אני יודע איפה הוא, מי הוא. הוא יודע, הוא נמצא בחסידות מסוימת. אמר לו, תעשה לי טובה, תשיג לי את הטלפון שלו עכשיו. אז הוא מספר שהוא צלצל אליו, הוא השיג את הטלפון שלו, צלצל אליו, הוא אומר לו שהוא נמצא בטיש, אצל הרבה, אצל האדמו"רים עושים טיש בזאת חנוכה. זאת חנוכה, לקראת סוף היום עושים טיש. אז הוא אומר לו, תשמע, הוא צלצל לאחד מהגבאים שם, שהוא יודע שהרב הזה הוא בחסידות של אותו זה, הוא אומר, תשמע, הרב פלויני הזה, הוא נמצא שם עכשיו בטיש? אמר לו, כן, אני רואה אותו, יושב מולי, תעשה לי טובה, תקרא לו, תגיד לו שזו שיחת טלפון דחופה, שיצא החוצה. אז הוא הגיש לו את הטלפון, אמר מישהו רוצה לדבר איתך, שיחת טלפון דחופה. טוב, יצא החוצה. ואז הוא מדבר איתו, אמר לו, הרב, שלום הרב, דבר זה וזה, או, שלום עליכם, מה נשמע? אמר לו, הרב זוכר שהיה בזמננו בחור כזה וכזה? אמר לו, כן, וזה, מה נשמע, מה איתו? אמר לו, הרב, בסדר, ברוך השם, ככה וככה. למה הרב שואל? אז הוא אמר לו, בגלל שאני יודע שבדרך כלל בחורים לפני החתונה, אז הם באים, מביאים הזמנה לרב, והם מבקשים סליחה, הרב, אם פעם פגענו ברב, אז הוא מבקש סליחה, הרב אומר, בסדר, סולח, רוקד איתו בחתונה אם הוא מצליח לבוא. אומר, אבל הבחור הזה, אני לא מקפיד עליו, לא זה, אבל הוא לא בא, לא הביא הזמנה, לא ביקש סליחה. אז הוא אומר לו, הרב, תשמע, ככה וככה המצב, הבן שלו חולה, הרופאים לא נותנים סיכוי, הוא יצא מרבי דוד, רבי דוד אמר שיש עליו קפידה, הוא לא יודע על מישהו אחר, רק הרב. הוא אומר לו, חס ושלום, אני לא רוצה שהוא יענש בגללי, אני סולע. אומר לו, הרב כך, הרב ידבר איתו, והרב יגיד לו, מחור, סלוע. הוא דיבר איתו, אז הוא בכה לו בטלפון, אמר לו, לא, דיברו, בכו, אמר לו, מחלתי, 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 אין שום קפידה. הוא מספר שאחרי שבוע הם חוזרים לבדיקות, והרופאים אומרים, פנים חדשות באו לכאן. אומר שבליל הסדר לא היה זכר למחלה. בליל הסדר, לפי התחזיות של הרופאים, הוא כבר צריך להיות בישיבה של מעלה. אבל הוא עשה את מה שצריך. דאג לסתום את כל החורים בכלי כיבוד, בכלי מחזיק ברכה, שזה השלום. ואז הוא זכה גם כן, לכלי מחזיק ברכה. זה לפני הימים האלו של ימי בין המצרים.
צריך להתחזק בדבר הזה. בן אדם בבית, בתוך ביתו, קודם כל, לפני שמחפשים את הבחוץ, בתוך הבית, איך הצורה שהוא מדבר לבני ביתו, איך הוא מדבר לאישה, מדבר לילדים, פעמים הוא חוזר מהעבודה, עייף, יגיע, אין לו סבלנות, בנוסף, אם הוא רעב. קודם כל, היו כאלה רבנים שלפני שהיו נכנסים לבית, היו אוכלים איזה הוגיה שתיים, איזה אברך באשדוד שאני מכיר, קבוע, בשבע ורבע, מסיימים את הסדר, הוא אוכל שתי הוגיות. אז חבר, הפרוטה שלו שאל אותו, מה קרה? אתה בדיוק עכשיו, אתה הולך לבית, אוכל בבית. אמר לו, כן, אבל מי שלוש, לא אכלתי כלום. רק מים יש פה. אז אני קצת רעב. כשבן אדם רעב, אז הוא לפעמים כועס. הרבה פעמים, לא רק לפעמים. אז אני רוצה להגיע לבית. כל הילדים קופצים עליי. ארבע שעות לא ראו אותי. לפעמים אין לי... קודם כל אני אוכל קצת משהו. אני לא רעב. עכשיו יש לי סבלנות לכולם. ומי שמה ירחיב את הכלי מחזיק ברכה שלו גם כלפי חוץ. כשיש פרוג'קטור מאיר, אז הוא מאיר גם כלפי חוץ. הקדוש ברוך הוא יעזור, יברך את עם ישראל בשלום, יזכה לבנינו את המקדש במהרה בימינו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.